לכם וערב טוב, אנחנו כאן עם המשדר המרכזי. עד השעה 9, בהמשך המשדר נעסוק במחלוקת סביב תוכנית החלת הריבונות. נדבר עם נציגי אנשי המילואים, המוחים נגד ההפקרות בבסיס צאלים, הרקע הסרטונים המדאיגים. נהיה גם עם ההסתה בתכני הלימודים לבגרויות בבתי הספר ברשות הפלסטינית, ונדבר עם אנשי הקהילה היהודית בארצות הברית שחנותם נבזזה במהלך ההפגנות האלימות. אבל אנחנו פותחים עם העלייה המדאיגה בתחלואה בקורונה בדרום. אולפנה באשקלון, תיכונים בבאר שבע וגן ברהט נסגרו לאחר שהתלמידים נדבקו בנגיף. בסורוקה מאושפזים שישה, בהם בת חמש ואימה. אלפי תלמידים ועובדי הוראה נמצאים בבידוד. ואנחנו פותחים עם הדיווח שלך, רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב, ליטל. תמונת המצב שלך נכון לעכשיו. כן, על פי נתוני משרד הבריאות, הם ממש פורסמו בשעה האחרונה. היום התגלו 47 חולי קורונה חדשים בישראל, 92 ביחד מאתמול, ואנחנו עדיין, וזה בהמשך למה שאמרת, כ-100 או סביב 100 או קרוב ל-100 חולי קורונה חדשים מדי יום בימים האחרונים. אם מדברים על מערכת החינוך, אז 7,500 מורים ותלמידים בבידוד בישראל, 255 מורים ותלמידים התגלתה אצלם קורונה בישראל, ו-43 בתי ספר סגורים, כמו שהזכרת, רובם בדרום, אבל יש גם אחרים בירושלים כמובן, אבל גם בתל אביב, חדרה ויישובים רבים נוספים. כן, כשראש הממשלה נתניהו מקיים היום הערכת מצב נוספת וקובע כי כל מוסד חינוכי שיאותר בו מקרי קורונה ייסגר. נכון, וזה בהמשך כבר להוראה שהייתה עוד קודם ממשרד החינוך, משר החינוך, וצריך להגיד, זה נושא שדיברנו עליו כאן לא מעט, זה בניגוד לגישה או להמלצה של בכירי משרד הבריאות, אני מבדיל אותם כעת משר הבריאות, אבל בכירי משרד הבריאות, שדורשים או חושבים שצריך לסגור את כל חטיבות הביניים והתיכונים בישראל. כן, כשאתמול למעשה ההודעה הייתה שכל עירייה או כל מנהל בית ספר יוכל להחליט בעצמו כיצד לפעול, ואם להורות על למידה מרחוק. זה ממשיך. זה לא סותר את ההוראה, כל בית ספר בישראל ייסגר אם יש בו או התגלה בו חולה קורונה. במקביל, בתי הספר בפועל לקחו לידם את האפשרות ואחר כך קיבלו את האפשרות לפעול לפי החלטתם, וחלק מבתי הספר בישראל פועלים עדיין מרחוק בלי שיש כמעט תלמידים בבית הספר, או בקפסולות, כלומר בלימודים של בוקר וערב, או קבוצות, או חצאי כיתות, או בכל אופן לא ביחד, כך שזה מתקיים, ויכול להיות שזה נותן תחושה כאוטית, כי כל בית ספר, מנהל, רשות או ועד הורים קובעים את ההחלטה הזאת ולא משרד החינוך בישראל. כן, כשרן עיריית ירושלים חיטאה היום את תיכון הגימנסיה, כן. שם נרשמה ההתפרצות המשמעותית ביותר במערכת החינוך עד כה. נכון, חיטוי שעשתה עירייה בתיכון הגימנסיה העברית ברחביה ירושלים, אכן ההתפרצות הקשה ביותר, המשמעותית ביותר, וגם הערב נשמע ביקורת על כך שגם ארגוני המורים וגם ארגונים אחרים בתוך מערכת החינוך, אולי הצופים יתפלו לשמוע, לא מאפשרים למשרד החינוך לבצע דוח אפידמיולוגי ביחד עם משרד הבריאות בגימנסיה העברית ברחביה, כדי לבדוק ולדעת בדיוק איך התפרצה שם הקורונה, וזה נועד יותר מאשר לדעת מה קרה בגימנסיה, אלא כדי לנסות לצמצם ולמנוע מקרים אחרים, וזה לא מתקיים. הבדיקה הזאת לא מתקיימת. כן, מה באמת קורה עם אותן בדיקות סרולוגיות? אנחנו מדי יום שומעים על תלונות כאלה ואחרות, גם משרים, גם מחברי כנסת, ששואלים מה עם הבדיקות הסרולוגיות? נכון, שר הבריאות יולי אדלשטיין כבר הכריז עליהן בתחילת השבוע. קופות החולים ומשרד הבריאות הודיעו שהם יתחילו, וכבר התחילו בבני ברק, אבל יעשו בכל המדינה עשרות אלפים ביום. נקווה שהם באמת יעמדו בזה וזה יקרה. הרי מדובר על זה כבר שבועות רבים, עוד לפני שאפילו יולי אדלשטיין מונה לתפקידו, וזה לא קרה.
נקווה שזה יקרה, אבל כן צריך לזכור, ליטל, שזה רק כלי אחד, חשוב, אבל רק כלי אחד, אמצעי אחד בהתמודדות עם מגפת הקורונה, ובכלל לא הכלי היחיד. כן, אין ספק. רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, תודה רבה לך. תודה. תודה, ערב טוב. ואנחנו אומרים עכשיו שלום וערב טוב לפרופסור איתן קרם, מנהל מחלקת ילדים בבית החולים הדסה, שלום. ערב טוב. אתה למעשה הדרכת את התלמידים שחלו בקורונה בגימנסיה בירושלים, הם כולם מטופלים באשפוז ביתי, מה מצבם כרגע? מצבם שכל הילדים מצוין. אני חושב שאולי חשוב כאן להבהיר, שלחו 1,400 ילדים הביתה, חלק גדול מהם לבידוד. מה המשמעות ששולחים ילד לבידוד הביתה? מישהו דיבר עם הילד, הסביר לו מה המשמעות, מישהו דיבר עם ההורים. אנחנו עשינו ערב אחד עם למעלה מ-200 הורים. אתמול בערב עשינו ערב עם השכבה הבוגרת. מחר אנחנו עושים ערב עם השכבת הביניים. יש להם המון שאלות, המון צורך לקבל מידע, והם לא היחידים שהלכו הביתה. יש עוד בתי ספר שהלכו ילדים הביתה, משרד החינוך ומשרד הבריאות צריכים להתארגן לקראת שליחת ילדים הביתה לבידוד. במיוחד אותם אלה שהם חיוביים. אני בכוונה לא אומר חולים. אמנם אמרו לנו יש 100 חולים, לא. יש 100 בריאי קורונה שהם חיוביים, והם רוצים לדעת מה המשמעות של זה. ההורים רוצים לדעת מה המשמעות של זה. איך אני מבודד ילד? כשאתה אומר, פרופסור קרם, שהם לא חולים, אתה מתכוון בעצם לתסמינים, אתה אומר שמצבם קל, שהם יכולים מספיק, שהם יישארו בבידוד. תסביר לנו איך עושים את הדיפרנציאציה הזאת. הם בריאים. הם בריאים. מה שקרה, היו כמה ילדים שגילו תסמינים ונמצאו חיוביים. הדסה ביוזמתה סקרה מאות תלמידים ומצאה עוד קרוב ל-100 תלמידים שהיו חיוביים, שאין להם שום סימני מחלה. אז זה לא המקרה היחידי, גם מחקר שנעשה באוניברסיטת תל אביב הראה שעל כל אחד חיובי יש לפחות 10 שהם חיוביים ולא מגלים סימני מחלה. ועד עכשיו, מאחר וההנחיה של משרד הבריאות הייתה לבדוק אך ורק את אנשים שמגלים תסמינים, כל אותם שהם היו חיוביים ולא גילו סימני מחלה, אנחנו אפילו לא יודעים עליהם. כשאני מניחה שאתם לומדים הרבה יותר גם עכשיו על איך מתבטאת בעצם המחלה הזו, איך מתבטאת הקורונה בקרב צעירים ובני נוער. חשוב מאוד להבהיר כאן גם להורים, גם לילדים וגם לציבור. הקורונה בגדול פסחה על הילדים. אפשר להגיד ריחמה על הילדים. רוב הילדים לא מגלים סימני מחלה, במיוחד אלה שמתחת לגיל 10. רוב הילדים שמגלים סימני מחלה, סימני המחלה שלהם קלים. בודדים הילדים שנזקקו לאשפוז ולטיפול בבית חולים כתוצאה ישירה מנגיף הקורונה. כשהקושי הוא באמת, הקושי הוא באמת, כן, שאותם ילדים ידביקו את הסבא, את הסבתא, את ההורים. בדיוק, גם את המורים. המורים בגימנסיה, חלק מהמורים חלו, לפחות מורה אחת קיבלה את זה בצורה מאוד רצינית. ברוך השם, היא עכשיו בריאה והיא בדרך להחלמה מלאה. אבל המורים וההורים והוריהם ואלה שהם בסיכון במשפחה עלולים לספוג את המכה בצורה קשה יותר, ולכן צריך להיזהר. כן, כשיש ויכוח בין משרד הבריאות למשרד החינוך, באיזו עצימות להשאיר את בתי הספר פתוחים, מה עמדתך בעניין הזה? אני חושב שאין שום היגיון לסגור את כל בתי הספר בארץ, כאשר יש התפרצויות במקומות מסוימים. נכון יהיה לבודד את אותם מקרים שהם חיוביים, צריך לעשות סקירות מסיביות של בתי הספר, לגלות אותם שהם חיוביים, לבודד אותם, לסגור אותם לשבוע, לשבועיים, לפרק הזמן שצריך לחדש את הלימודים. צריך לזכור, הקורונה היא כאן. הקורונה בינתיים, קיווינו שאם בוא הקיץ היא תיעלם, היא לא נעלמת. כמה זמן היא תישאר כאן אנחנו לא יודעים, שנה, שנתיים, לכמה זמן נסגור את מערכת החינוך? אין בזה שום היגיון לסגור בגלל התפרצות בבית ספר בירושלים או בחדרה את בית הספר במצפה רמון למשל. כן. זאת אומרת, צריך להיות כאן לעבוד בשכל. יש מאות אלפי תלמידים במדינת ישראל. כן, למרות שיש מי שיטען שיש בסך הכל 3 שבועות עד לבגרויות או לסיום הלימודים של בתי הספר בחטיבות העליונות, ואולי גם כך. שנת הלימודים מסתיימת בקרוב. יכול להיות, ואז הילדים ילכו הביתה, ומי ידגום אותם, ומי יעקוב אחריהם, ואיך נדע שהם חולים?
אני חושב שהצעד הוא צעד לא נכון, הוא צעד שגם משדר לציבור בידה מסוימת של פאניקה, והשאלה צריכה להיות האם צריך לסגור או לא צריך לסגור. השאלה של עוד שלושה שבועות יותר, שלושה שבועות פחות, היא לא רלוונטית לדעתי. כן. שאלה אחרונה ברשותך, פרופסור קרם, אולי קצת מבט אל העולם. שמענו היום את ההודעה של מובילי מערכת הבריאות או מובילי המאבק בקורונה בשוודיה, שהייתה נקטה בגישה מאוד מתירנית, מכריזים היום שהם טעו בגישה שלהם, בגישת התחסנות העדר. מה אתה חושב על זה? אני חושב שהצעדים שנקט משרד הבריאות בתחילת המגפה היו צעדים נכונים, לסגור את מדינת ישראל, לאתר את הנשאים, לבודד אותם ולמנוע באותם מקומות שהיו התפרצויות, לעשות סגר באותם מקומות ולמנוע את התפשטות המחלה. בין השאר, אנחנו רואים בין השאר התוצאה הטובה שיש לנו כאן במדינת ישראל, למרות קרוב ל-300 אבדות, שזה אבדות. למרות זאת, יחסית למה שקורה בעולם, אנחנו בתוצאה טובה. אבל אני רוצה להגיד, כן. ברשותך, עוד מילה אחת. הרבה מאוד הורים שואלים, איך אנחנו עכשיו מתמודדים עם הילדים שנמצאים בבית בבידוד, או עם הילדים שיצאו לחופש בעוד שלושה שבועות, ועדיין אנחנו לא יכולים לשלוח אותם אולי לקייטנות, לא יכולים להוציא אותם החוצה לבריכות, אנחנו לא יודעים מה יהיה. ישנו, אני מצאתי לנכון להגיד, שישנו אתר של עמותת גושן, שבו יש הנחיות להורים, טיפים, כיצד להעסיק את הילדים בתקופה הזאת של סגר, או בתקופה הזאת שהילדים נמצאים בבידוד, על מנת לאפשר להם סדר יום קבוע, לא לתת להם להתפזר במשך היום, כן. להתמכר למסכים ולאבד את שגרת השינה והערנות שלהם. כן, כמו שאמרת, הקורונה כאן להישאר וצריך להבין איך אנחנו מתנהלים איתה. פרופסור איתן קרם, מנהל מחלקת הילדים בבית החולים הדסה, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. פחות מחודש לתאריך המיועד של החלת הריבונות והמחלוקת בהתיישבות סביב מתווה טראמפ ממשיכה להחריף. תושבי האזור חוששים מההשלכות הביטחוניות הקשות ובהן יצירתן של מובלעות ישראליות בתוך מדינת טרור פלסטינית. נמצא איתנו תת אלוף במילואים אמיר אביבי, מנכ"ל הביטחוניסטים. שלום. שלום רב, ערב טוב. כן, אז שמענו דעות לכאן ולכאן, גם ביקורת מחלק מראשי מתיישבי ישע. מה הגישה שלכם בעניין הזה? הגישה שלנו מאוד ברורה. קודם כל אנחנו אומרים, מה שנותנים, לוקחים. אנחנו בעד להחיל ריבונות על כל ההתיישבות כולה, לא לפספס את ההזדמנות ההיסטורית הזאת. ואנחנו מעריכים שבשלב השני לא יקרה כלום. לא יקרה כלום כי האמריקאים הציבו תנאים כל כך משמעותיים לפלסטינים, שהאמת היא שאנחנו לא רואים שאפילו אחד מהתנאים האלה מתקיים. אנחנו לא רואים את הפלסטינים צועדים קדימה, ויש להם בסך הכל חלון זמנים של 4 שנים. כשאומר יורם כהן, מי שהיה ראש השבק, הפלסטינים יכולים לשכוח ממדינה הפלסטינית תחת המתווה הזה. אני חושב שא' יכול להיות, אבל קודם כל בעיקר בגללם. הם אלה שאומרים לא לכל הצעה שנותנים להם, והם לא מתקדמים קדימה בגלל האופן שבו הם מתנהלים. וזה בעיה שלהם, לא ממש בעיה שלנו. אבל אומרים ראשי, חלק מראשי ישע, אמנם לא כולם, אומרים יש כאן בעיה, נוצרות מובלעות, נוצרים ניתוקים בין יישובים כאלה ואחרים מהשטח הריבוני הישראלי. קודם כל צריך להגיד שהם צודקים. המפה הזאת מאוד בעייתית, אני חושב שהיא גם לא עומדת בעקרונות שאמריקאים עצמם שמו. הם לדוגמה אמרו, צה"ל צריך שיהיה לו חופש פעולה מלא לפעול. אין דבר כזה חופש פעולה ללא רצף בצירים. זאת אומרת, צריך שיהיה הצירים העיקריים, צירי הרוחב וצירי האורך, יהיו בידינו. ויש עם זה בעיה למעשה בתוכנית. אני חושב שבשלב הבא, אחרי שנחיל ריבונות, יהיה בהחלט מה לשבת עם האמריקאים ולדון על זה. כן. יש לכם, אתם קיבלתם מידע על אותה מפה? כי כרגע ראשי מתיישבי יש הטוענים שהם לא ראו את המפה אפילו. אנחנו לא יודעים מה קורה בחדרי חדרים ואיזה שינויים עושים. אנחנו ראינו את המפה הקונספטואלית, יש בה פערים, אני חושב שהאמריקאים מאוד מאוד מיודדים וקרובים לנו, ויש שיח פתוח, וצריך לנהל אותו. כשההתנגדות הזו באמת של חלק מאנשי הימין עלולה להרתיע את האמריקאים בשלב הזה, שגם כך יש להם מספיק בעיות בצל הקורונה ובצל ההפגנות באמריקה? אני ממליץ בחום לכל ידידיי מהימין, אל תתעסקו בזה כרגע, תתעסקו בהחלת ריבונות, זה המאבק האמיתי. צריך קודם כל להחיל ריבונות על כל ההתיישבות, ביום שאחרי נשב עם האמריקאים ונדבר. יש עם מי לדבר.
כן, אני אשמח לדבר איתך בהמשך, גם אם דיברנו על הריבונות ביהודה ושומרון, גם על הריבונות בנגב, אז אתה נשאר איתנו. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ברקע הפסקת התיאום הביטחוני, חשש ברשות הפלסטינית ממחאות ציבוריות רחבות בעקבות הפגיעה בכלכלה וברווחה. מצטרף אלינו ברוך ידיד, ראש דסק הערבים. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. אז מצד אחד באמת התיאום הביטחוני בין ישראל לרשות הפלסטינית הופסק, מהצד השני ישראל ממשיכה להעביר להם כספים, וברשות הפלסטינית יש תחושה של בלבול. אז גם ברחוב הפלסטיני התחושה עוד חמורה יותר. אחד הדברים שהרשות החלה להתמודד איתם זה אפשרות שהחמאס מרצועת עזה תקים גוף אזרחי לתאום, כמובן לא ישיר, אבל מול ישראל, תוך שהיא עוקפת את הרשות הפלסטינית. אולי לפני שנבוא ונפרט יותר, בואו נשמע שיחה שקיימנו היום עם גורם בחמאס ברצועת עזה שמתייחס לאפשרות הזאת. אוקיי, אנחנו מיד נחזור לקטע, לשמוע את הקטע. אולי תסביר לנו אז, מה אנחנו הולכים לשמוע? עד היום נציגים של הרשות הפלסטינית, של שלטון אבו מאזן, נמצאים במעבר ארז כגוף של תאום אזרחי מול מערכת הישראלית של תאום הפעולות בשטחים. כן. משום שכרגע הם נעדרים בעקבות הניתוק ביחסים, החמאס מעלה אפשרות לפיה יקום גוף אזרחי. הם פנו לאנשי פתח על מנת שהחמאס עצמה לא תקיים כל מגע ישיר עם ישראל. כן, אז בוא באמת נשמע. בוא נשמע איך הוא מתייחס לזה בנושא הזה ממש. אני נחיתי בשג על אמר הזה. ומן זמן אני, يعني عندي يعني بارغه بيكون في فكره حتى يعني تكون من حماس نفسها. يعني ايش المشكله؟ حماس بيقول لك احنا بنتعاملش مع الاحتلال. لكن انت لما تكون في هيئه او لجنه وتتعامل مع الاحتلال, يعني انت يعني انت هذا محتل وانت مجبر تتعامل معه, ما لا يعني انه انت صرت عميل ولا انت تنزلت عن مبادئك. انت ايش الشغله اللي بتناسب مع مصلحتك تعملها يعني وتوصلها, وايش الشغله اللي يعني اللي ممكن تصل فيها لتحقق فيها يعني شغلات لصالح شعبك عادي, ما فيش فيها مشكله. يعني انت تحت احتلال, ما فيش عندك خيارات كثيره. כן, אנחנו כמובן ניווטנו את קולו כדי לא לסכן, כן, אותו, אבל בוודאי. תסביר לנו באיזה הקשר הדברים הללו. אז למעשה מה שהוא אומר זה חמאס כרגע עומדת לעבוד בתיאום מול ישראל, וזה בסדר. הוא אומר אנחנו בעד הרעיון הזה, אין בזה כדי להטיל על החמאס את הרפש שדבק ברשות הפלסטינית כאילו היא משתפת פעולה עם ישראל. הרי בעצם התיאום מול ישראל, החמאס כביכול מכירה בלגיטימציה של מה שנקרא הכיבוש, ולכן הוא אומר, הרעיון הזה קורם אור וגידים. הכוונה של חמאס היא להחליף את נציגות התיאום האזרחי של אבו מאזן, שישבה בארז ועזבה, ולבוא במקומם. כדי שחמאס לא תבוא במגע ישיר מול ישראל, הם פנו לאנשי פתח, בעיקר מהסיעה של מוחמד דחלן, שיחסיו עם החמאס טובים מאוד, כדי שיעמדו בראש הוועדה הזאת. שאולי זה גם על רקע אותה עסקה שנרקמת, עסקת החזרת הבנים והחללים הביתה, אולי זה מה שחמאס דורשים בתמורה? חמאס נחושה לשמר את מה שקראנו ההבנות הרגיעה. ייתכן מאוד שהדבר הזה כרוך בדברים האלה. הרשות הפלסטינית מגיבה, היום נועד ראש הממשלה הפלסטיני עם הצלב האדום, כדי שהוא זה שימלא את מקומם של אנשי הרשות ברצועת עזה. הרשות חוששת, אפשר לראות את זה במאמרי מערכת שהתפרסמו היום, מכך שאנשי עסקים פלסטינים או מועצות חלשות בבקעת הירדן או באזור ירושלים יאלצו לעבוד מול ישראל ישירות. אנחנו יכולים לראות אולי דברים נוספים, רעיון נוסף שהקלטנו מתוך הרשתות הפלסטיניות שמסבירים מהי החשיבות של התיאום מול ישראל. שימו לב למה נאמר כאן. ولكن نقول يعني الخطوره ليس في موضوع رفض التنسيق الامني يعني جمله وتفصيلا, لانه سيكون مطلب الى المجتمع الفلسطيني لابد من ضروره التنسيق سواء في قضايا العلاج, في قضايا الاقتصاديه, في قضايا الغاز والنفط وغير الامور. لابد الا تكون هناك جهه وسيطه في هذا الجانب ما بين المحتل
وما بين الجانب. في نفس الوقت في قضايا كان يجب التحلل منها بشكل تدريجي وحتى لا يكون هناك العبء الكثير على السلطة كما هو حاليا وكما هو واقع على مجتمعنا الفلسطيني بعد أن أعلن الرئيس محمود عباس اللي هو التحلل من هذا الاتفاق. وهذا التحلل لا يعني الانسلاخ المطلق أو الانفكاك من الجانب الإسرائيلي، ونحن في منظومة معقدة ومتداخلة مع حفتل، ولذا علينا كان الخروج بشكل تدريجي من هذا الأمر. واليوم يعني أحد يعني مسؤولي السلطة كنا نتحدث معه في هذا الأمر وقال يعني كان المفروض يعني أخذ الأمور وتفكيكها بشكل تدريجي بدل الدخول المباشر والذهاب كما ذهب المجلس الوطني والمجلس المركزي إلى إلغاء هذا الاتفاق إن صح. لكن نقول أيضا في نفس الوقت الجانب العملي يعني أنه اليوم السلطة لا تستطيع أن تخرج من جنين على سبيل المثال أو من نابلس أو رام الله من مناطق ألف إلى مناطق باء إلا ضمن تنسيق إسرائيل، وإسرائيل هددت أنها ستقوم باعتقال أي جهة رسمية فلسطينية تخرج من هذا الإطار. إذا هذا اليوم شاهدنا في الخليل عشرات الآلاف يتدافعون من أجل أن يذهبوا إلى الإدارة المدنية من أجل أخذ تصريح مباشرة بعيد عن الوسطاء والوكلاء الذين كانوا في السابق، وآلاف وملايين يعني تذهب بشكل شهري إلى هذه الأطراف حتى يستطيعوا الدخول إلى الأرض. כן, אז הוא באמת דיבר על שצריך בהדרגה להפסיק את אותו ניתוק מהיחסים, ומהצד השני ישראל בינתיים עוצרת את קיזוז משכורות המחבלים. כלומר, בכלל בשנה האחרונה, 2020, לא מומש אותו חוק קיזוז משכורות מחבלים. נכון, ב-2019 ישראל קיזזה כחצי מיליארד שקל, לפי תחשיב של שנת 2018, מהו סך הכספים שהעבירה הרשות לאסירים. נכון להיום, אמצע 2020, ישראל עדיין לא מנקה את הסכום הזה. רק משום שלא התקבלה החלטה שקובעת מהו הסך החודשי. בינתיים ישראל כן מנסה להיאבק בהעברת הכספים לאסירים. היום בבוקר משטרת ירושלים פושטת על בית של אסיר משוחרר ומחרימה מביתו סך של 10,000 שקל. זה אירוע שני, האירוע הראשון קרה גם בפברואר האחרון. אני מזכיר לך כאן שהרשות הפלסטינית עדיין לא הצליחה למצוא פתרון לסירוב של בנקים פלסטינים להחזיק את כספי האסירים. יש כוונה ברשות להקים בנק לאומי פלסטיני שרק דרכו ישולמו הכספים לאסירים. כן, אז איפה זה עומד עכשיו עניין קיזוז משכורות המחבלים? כי שמענו את הטרוניות גם מהשרים מימין, גם מבנט, חבר הכנסת נפתלי בנט, חבר הכנסת אבי דיכטר, שניהם... כל מה שמותר זה לקבל החלטת ממשלה להתחיל ולקזז, אפילו רטרואקטיבית, החל מינואר 2020. כן, מכעיס, מכעיס מאוד. אנחנו יוצאים עכשיו, תודה רבה, ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים. אנחנו לא יוצאים להפסקת פרסומות, אנחנו עוברים הישר לתחקיר בצאלים וההיערכות הביטחונית. ממשיכים איתך קובי פינקלר, כתבנו, פרשננו לענייני צבא וביטחון. שלום, אמש דווח שכוחות הביטחון... שלום, אלה. אמש דווח שכוחות הביטחון הירדנים סיכלו פיגוע טרור של מחבלים שהתכוונו לבצע נגד ישראל. אכן, שוב, אפשר לראות גם את שיתוף הפעולה בין ישראל לירדן, למרות כל ההסרות, למרות כל הסיפור של הר הבית, למרות כל המתיחויות האחרות, גם סביב הסיפוח כזה ואחר, שיתוף הפעולה בין ישראל לירדן ברמות הגבוהות וברמות האסטרטגיות נמשך כל העת. והנה הירדנים מודיעים למקביליהם בישראל, ואני יכול לגלות כאן הערב בזה שראש השבק נדב ארגמן יוצא הלוך ושוב לירדן לא אחת ולא שתיים כדי לפגש שם עם המלך ועם הממלכה, והם מספרים על כך שהם עצרו בשבועות האחרונים. הפרסום היה אמש, אבל לאט לאט הם רקחו את כל המרקחת הגדולה הזו כדי לעצור 5 אזרחים ירדנים שגם הם נכנסים ויוצאים לתחומי יהודה ושומרון, כאשר כוונתם הייתה לבצע מספר פיגועי תופת בישראל, כולל ברכבות, כולל באוטובוסים, למור לחזור לאינתיפאדת 2000, לשנים שבין 2001, 2002, 2006, כאשר הירדנים הללו מגלים, עולים על הקבוצה הזאת, עולים על המחתרת הזאת, כפי שמגלים אותה, מגדירים אותה, הם עוצרים אותה. מעבירים את המידע למערכת הביטחון שלנו, במקביל עוצרים את אותם חברי חוליה, כדי שהם יוכלו לבדוק ולבסס את הקשר שלהם, גם עם תושבי יהודה ושומרון. הקשר הזה מועבר גם לשירות הביטחון הכללי אצלנו, לגורמי ביטחון אצלנו, בהחלט שיתוף פעולה משובח וטוב בין מערכת הביטחון הירדנית למערכת הביטחון בישראל.
כן. קובי פינקלר, אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, וכשנחזור נדבר איתך על הסרטון המטריד שפורסם אתמול ואובדן הריבונות המוחלט בנגב. הפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. ואנחנו רוצים לחזור לסרטון המטריד שפורסם אתמול, בו רואים בדואים מהנגב מקיפים קציני צה"ל אחרי ניסיון השוד מבסיס צאלים. אומר היום מפקד הבסיס, אלוף משנה אוהד מאור, לא יבוצע מרדף אחרי בדואים. קובי פינקלר, אנחנו חוזרים אליך, אתה עם הפרטים. כן, צריך לזכור את כל נתוני השטח. לא מדובר בתוך בסיס צאלים. כך בדקתי היום לעומקו של דבר את כל האירוע הזה. ממש תחקיר שלם איפה זה קורה, מה זה קורה. בתוך הבסיס בצאלים לא הייתה גניבה. המציאות שבאה חייל חטיבת הנחל, עשו שם שלשום, פעילות מאוד טובה מבחינתם, אימון אש שלא רק בתחום הבסיס, אלא לצאת לכיוון השטחים הפתוחים. וזאת מגמה של מדיניות של מחט של הנחל, של חטיבת הנחל, לעשות פעילות מחוץ לבסיס. ואז הם מבחינים בכמה וכמה בדואים שמנסים תוך כדי פעילות לפגוע ברכוש הצבאי, גם לגנוב רכוש. בהחלטה של המח"ט הם מחליטים לרדוף אחרי אותה קבוצת בדואים כדי לפגוע בהם, כדי לעצור אותם. ואז מתנהל מרדף עד לפאתי הכפר הבדואי, וצריך לזכור מה זה כפר בדואי, פחונים ואוהלים, ואז הם מתקהלים בקריאות של אללה ואכבר שבואו לעזור לנו, כן. לאחינו הבדואים. ואז היא מתקוממת לקבוצה גדולה מאוד כנגד החיילים. כן, אבל היום, את הדברים האלו... כאשר מתבררת התמונה הזו... את הדברים האלו קובי ראינו, אבל אותה מסקנה של מפקד בסיס צאלים אומרת לא לקיים מרדף אחרי גנבים. נכון. בעקבות הדברים הללו, אומר מפקד הבסיס את הדברים הללו, כי באמת הדברים הללו שייכים למשטרה. אין לה צבא באמת יכולת להיכנס לתוך כפר בדואי ולהשליט שם סדר. לכן הבוקר הזה... סגן הרמטכ"ל, אלוף אייל זמיר, מדבר עם סגן המפכ"ל ומסדר איתו את העניינים לאמור בכפרים הללו, במקומות הללו. אתם תבצעו פעילות, גם השר אוחנה, השר החדש לביטחון פנים, נכנס לעומקו של עניין ואומר להם בלשון שלו, אתם תגמרו איתנו את חשבון ואנחנו נסדר לכם איתכם את החשבון. ועכשיו יהיה גם הסדרה, מציאות כזאת שבחיילי צה"ל רודפים אחרי הבדואים לא תהיה, אבל האכיפה והאפשרות לגנוב בבסיסי צה"ל ממש עומדת הערב הזה בראש מעייניו של הרמטכ"ל כבר היום. כמו שהוא עשה גם לפני שנה, הוא הנחה גם סגנו וביחד עם שיתוף פעולה גם עם המשטרה לנסות למגר עד כמה שיותר את התופעה הזאת שגניבה מתוך הבסיסים, אבל נדגיש, האירוע הזה לא היה בתוך הבסיס אלא מחוצה לו. כן, קובי, תודה רבה לך. והנה דברים שאמר היום בכנסת בעניין הזה חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ'. ויותר מדי שנים שמדינת ישראל לא נמצאת בנגב. תראו, ריבונות היא לא עניין תיאורטית, אם היא לא נאכפת, היא לא קיימת. היא לא נותנת שירותים בנגב. אז מה עושה צה"ל? אז צה"ל בסיומו של התחקיר נותן הנחיה לא לבצע מרדפים אחרי הגנבים, המחבלים, העבריינים האלה. ועוד אנחנו, הם מתפרסם היום, שמדיחים את השינגימל, קצינים זוטרים, שמודחים מתפקידיהם, כי קושרים להם את הידיים באזיקים משפטיים ומבצעיים. מה שקורה בצאלים, וזו דוגמה קטנה למה שקורה בנגב בצורה הרבה יותר רחבה, ידוע לכל מי שנמצא בשטח האימונים הזה, התעוזה, החוצפה, היכולת להתקרב למרחק אפס מהחיילים ופשוט לקחת, כי אין מה לעשות. איפה המשטרה? איפה כוח הרתעה של צה"ל? אני אומר חד משמעי, בדואי שמתקרב לגנוב, צריך לראות פה נקודה, מי שמתקרב לבסיס צה"ל או לחייל צה"ל וגונב אמצעי לחימה שמגיעים אחר כך לטרור ועולים בחיי אדם של אזרחי מדינת ישראל, צריך לראות בו. ככה מייצרים הרתעה, ככה מייצרים אכיפה. כן, אלה הדברים היום בכנסת, ומצטרף אלינו עכשיו עמית ברק, ממובילי מחאת המילואימניקים די להפקרות בצאלים. שלום. שלום, ערב טוב. עד כמה מוכרת לך התופעה הזו בצאלים? התופעה הזאת מוכרת מאוד, היא תופעה רבת שנים, לא מהיום, לא מאתמול. אני חושב שאין מילואימניק שלא מגיע להתאמן בצאלים. זה שטחי אימונים ענקיים, זה לא רק הבסיס עצמו. רוב המילואימניקים שמגיעים, רוב
האימונים הם נמצאים מחוץ לבסיס, ובכלל לא נמצאים בתוך הבסיס, לנים בשטח, מתאמנים בשטח, והתופעה הזאת היא מוכרת לכל מי שמגיע לשם. כן, אז נמצא איתנו גם, נשאר איתנו תת אלוף במילואים אמיר אביבי מתנועת הביטחוניסטים. אנחנו יודעים שגם כשעוצרים, ברוב הפעמים לא עוצרים את אותם מתפרעים, וגם כשעוצרים אותם לא מוגשים כתבי אישום, הם פשוט משוחררים לחופשי, והתופעה הזאת נמשכת כבר עשורים רבים בנגב. תראה, אני הייתי מח"ט בגבול מצרים, והתמודדתי בצורה מאוד מאוד מקיפה עם הברחות סמים והברחות נשק, ואני חייב להגיד שכשעובדים בתקיפות, ובתאום, דרך אגב, בין שלושה גורמים, צה"ל, משטרה ושבק, אז יודעים להגיע לתוצאות, והצלחנו באותה תקופה להגיע להרבה מאוד תוצאות. צריך להדק את התאום הזה, וצריך להיות נחושים. זה כדור שלג, ואם הוא לא יעצר, זה רק ילך ויחמיר. כן, אנחנו גם מכירים את העובדה שהמילואימניקים מגיעים להתאמן בצאלים, מכנים הרבה פעמים את הרכבים שלהם בחוץ, ולא יודעים אם הם ימצאו את הרכב בסוף הערב. נכון, זה גם חלק מהתופעה, חלק מההפקרות ואוזלת היד של צה"ל והמשטרה. שרכבים נגנבים, רכבים נפרצים, נגרמים נזקים לרכבים. מה שצריך פה זה שלא עוד הפעם סגן הרמטכ"ל ידבר עם סגן המפכ"ל, הם דיברו כבר הרבה פעמים, באמת הגיע הזמן לעשות משהו, אולי עכשיו שיש ממשלה חדשה ושרים חדשים, אז השר לביטחון פנים יורה למשטרה שיש לה את היכולת, יש לה יחידות מיוחדות למג"ב, למשטרה, כן. ושר הביטחון יורה לצה"ל, כי ברגע שנגנב אמל"ח, ברגע שנגנב נשק, אז צה"ל מועיל בתפקידו, כי הנשק הזה בסוף מופנה כלפי אזרחים. צה"ל אמור להגן על האזרחים, ושר המשפטים, ניסנקורן. שלצה"ל, אגב, אין ממש כלים אזרחיים להתמודד כרגע עם התופעה הזאת. צריך להיות שילוב, אבל שבא בדואי כזה וגונב מאיתנו מהחיילים, אנחנו בוודאי ובוודאי שצריכים להגיב. אנחנו לא יכולים לעמוד ולחכות עד שתגיע המשטרה. צריכים לתת לנו את הכלים, ושר המשפטים צריך לדאוג להתיר את האזיקים מידי השוטרים והחיילים במקרה הזה. כן. אז למי באמת צריך להפנות אצבע מאשימה בממשלה על הוזת היד, בטיפול, על העלמת העין במשך 20 שנה? אגב, פשיעה חקלאית, פשיעה פלילית, שלא נתחיל לדבר בכלל על ביגמיה, על אינספור בעיות שיש שם במגזר הבדואי. אני חושב שבכלל ברמת הביטחון הלאומי של מדינת ישראל, הגיע הזמן לעשות שינוי באיזונים בין ההשקעה בביטחון חוץ, נקרא לזה, צה"ל כלפי האויבים בחוץ, לבין מה שקורה בתוך המדינה. הגיע הזמן להשקיע יותר תקציבים בביטחון פנים, הרבה יותר מג"ב, הרבה יותר כלים למשטרה, שבק וכו', בשביל לטפל בתופעות האלה. אנחנו אגב שומעים על יותר ויותר הקצנה דתית בקרב הבדואים שם. כלומר, הם מקבלים תמריצים מאוניברסיטאות פלסטיניות להגיע ללמוד ברשות הפלסטינית, מתחתנים שם עם נשים פלסטיניות, מביאים אותן לשטחי הנגב, ואנחנו נראה בסוף הקצנה דתית. פה ניסיון דרך האוכלוסייה הבדואית ליצור חיבור בין יהודה ושומרון לנגב לעזה. זה בעצם התהליך שקורה, וכמו שאת אומרת, יש פה אינדוקטרינציה. אינדוקטרינציה דתית, לא סתם אוספים נשקים, לא סתם עושים את כל התהליכים האלה, ומדינת ישראל צריכה להתעורר. היא צריכה להתעורר ולהתחיל לטפל בזה, ברצינות. כן, כשאתם עמית כבר שנתיים וחצי עם המאבק הזה של המילואימניקים, איפה זה עומד? איך אתם מנהלים את המאבק על זה? מול מי? האם מישהו מהממשלה נפגש איתכם? היה דיון בוועדת חוץ וביטחון, היו לנו התכתבויות ודברים שדיברנו עם שרים בממשלות קודמות, אבל כל פעם זה עולה, כל פעם מתעורר, יש איזה סרטון כזה, משהו קורה, ואז יש גל, ואז עוד פעם זה יורד, שוכחים מזה, אבל אנחנו רואים גם את ההקצנה של הדברים. אני שומע הרבה ביומיים האחרונים מחברים, מילואימניקים, מכל מיני קבוצות שאני מחובר אליהן, אנשים אומרים, זה לא ישתנה עד שלא יקרה משהו קיצוני, וזה יגיע. כי אנחנו רואים את התעוזה של הבדואים, איך היא גוברת, ואיך זה נהיה יותר קיצוני, ובסוף... אבל הנה, לראות סרטון כזה של, אתה יודע, הג'יפים מקטרים חיילים, כשהחייל עומד שם חסר אונים, מרים טלפון לתחנת משטרה, מרים טלפון למשטרה כדי שיבואו לחלץ אותו. זה לא תמונה מספיק קיצונית? כנראה שלא, לצערי אני אומר את זה. כנראה שלא, אבל נראה, בואי נראה אם עכשיו מישהו יתעורר או שעוד פעם ידברו ועוד פעם יבטיחו ועוד פעם אולי יכנסו ועדה ואנחנו ניפגש פה בעוד כמה חודשים. אני מקווה שלא. כן. אוקיי, אני רוצה להודות לשניכם, עמית ברק ממובילי מחאת המילואימניקים, די להפקרות בצאלים, ולך, תת-אלוף במילואים אמיר אביבי, מנכ"ל הביטחוניסטים, תודה רבה לשניכם.
אנחנו רוצים לעבור עכשיו לארצות הברית, לילה השמיני ברציפות של המחאה בארצות הברית. אלפי אמריקנים יצאו גם הלילה לרחובות בערים ברחבי המדינה כדי למחות על מותו של העצור ג'ורג' פלויד. בלילות הקודמים הידרדרו ההפגנות במוקדים רבים למהומות אלימות ולאירועי ביזה. ואף שהחשש מהתפרעויות גם הלילה היה גדול מאוד, רובן של ההפגנות עברו בשקט. אנחנו רוצים לדבר עם סופיה וויט מאוהיו, חברת הקהילה היהודית שהחנות של אביה נבזזה. Hello and good evening from Israel. Hi, how are you? I'm good, thank you. I will translate you into Hebrew, and I would like to start by asking you how are you and your family are doing in these hard times? You know, it's a difficult time, and we're getting through it. I think that as a community, a lot of people are broken right now, and I think that at the moment, we're just in shock right now. I think that it's just so unexpected. And even before, like right before these riots started happening, I remember saying, like, I don't think this would ever happen in my city. Like, I just can't see it happening with the Cleveland community. Mm-hmm. And sure enough, 2 days after I said that, it did happen. So yes. We're just in shock, really. כן, אז אומרת לנו סופיה, האמת היא שאנחנו פשוט בשוק, אנחנו עוברים זמנים קשים. לא תיארנו שדבר כזה יכול לקרות אצלנו בקליבלנד, והנה זה קורה, זה בהחלט לא צפוי ולא ציפינו לאותן מחאות. אני רוצה לשאול אותה גם על אירוע הביזה שעברה החנות של אביה. Can you tell us what happened? We understand that your family store was looted. Yeah, so My dad left his store early. The day that we found out that things were going to happen, I know I texted my dad and I said, things are starting to get bad. I would leave now if I were you. And he told me that that was the plan. And he wasn't even there when things happened. He just, I guess, heard about it. And then a couple days later, actually yesterday, my dad made a post on his Facebook saying that unfortunately his shop had been vandalized and was a victim of the theft and vandalization of his shop's location. So everybody in that strip of where his shop is had been desecrated, and a lot of them were actually minorities. Mm-hmm. A lot of these business owners were minority business owners. They're not your typical, you know, big name mm-hmm. stores. A lot of these community members are people who have spent their entire lives building up these shops, mm-hmm. Only for them to be completely destroyed. And that yes. being said, after Let me just translate you for one second. I'm sorry. אומרת לנו סופיה, האמת היא שאני סימסתי לאבא שלי שאם אני הייתי במקומו, אני הייתי עוזבת את המקום מחשש באמת לאותם אירועי ביזה. כולם שם באותה רצועת חנויות, כל החנויות שם נהרסו, הוחרבו, נגנבה שם הסחורה, והיא גם אומרת שחשוב לה לציין שאותם בעלי חנויות למעשה הם אנשי מיעוטים, בעצם מיעוטים שעבדו כל החיים שלהם כדי לבנות את החנויות האלה במו ידיהם, והחנויות האלה נהרסו. כן, you can continue. Oh, I was just saying, right after this global pandemic of the coronavirus, these business owners were really looking forward to having some kind of business to, you know, regain some of the momentum that they lost mm-hmm. from the virus, only mm-hmm. to have it completely destroyed. כן, אומרת לנו סופיה, כל אותם בעלי חנויות למעשה חיכו שתיגמר הקורונה כדי לחזור לשגרה, כדי להחזיר את כל אותם חודשים עבודים, והם חזרו למעשה לשגרה שבה הם רצו לחזור לעבודה והחנויות שלהם נהרסו לגמרי. So I want to ask you, do you feel safe walking outside your house these days? My house in particular is a lot closer to the downtown area of where this happened. So I have been staying at a friend's house until things clear up a little bit, until I know it's safe. I think that the suburbs are a lot safer, the ones that aren't so central to the city.
But I personally feel safe. I don't know if I feel safer at night when things are a little bit harder to detect. Mm-hmm. It's also a little bit scarier knowing that people are wearing masks for coronavirus, but they could be wearing masks from hiding to loot on property or mm-hmm. to destroy property. So it's a really difficult situation. I do want to say I think that it's a scary situation for someone like George Floyd to, you know, be outside and to die over something mm-hmm. so minor. I don't think that he deserved to die, and I think that that deserves a lot of news coverage. That deserves to be talked about yes. and listened to, because they're completely different circumstances. Yes. Let me just translate you for one second. Oh, yeah. אומרת סופיה שהיא כרגע מרגישה בטוחה, אבל היא עזבה את העיר שלה והיא מתגוררת כרגע אצל חברה שלה בפרברים. היא מרגישה שהאזור של הפרברים הוא קצת יותר בטוח מהערים הגדולות, אבל היא אומרת שיש חשש מאוד גדול להסתובב ברחוב כשאנשים עוטים מסכות, ואתה לא יודע אם בן אדם חובש עוטה מסכה כי הוא הולך לבצע איזושהי מעשה ביזה, אלימות, או שהוא חובש מסכה בשל בעיית מגפת הקורונה. וגם היא אומרת שלצד הדברים האלה חשוב לה לומר שיש באמת כעס מובן ועצב מאוד גדול על מה שקרה לג'ורג' פלויד, שמצא את מותו, למעשה נרצח בשל מעשה כל כך מינורי, והכעס הזה ברור והדיון הזה צריך שיעשה. Yes, you can continue. I want to point out that I think the situations are completely separate. I do believe that both of them are unjust, and of course murder is mm-hmm. eons worse than of course businesses being destroyed, but they're both wrong, and I'm equally upset about both of them. Yes, I understand. היא אומרת שהיא כועסת גם על המעשה הביזה וגם כמובן על הרצח הלא מוצדק הזה. I just want to last question, want to ask you, how is the Jewish community responding to everything that is happening now out there? It really depends here, because there are community members who are siding with, you know, the idea that the Jewish people are somehow being also discriminated against in this circumstance. And I think that right now it's a big war on minorities. However, there are some minorities some Jewish people who are making this about a political stance when it really isn't. It's not something that should be politicized. It's a matter of evil and righteousness, and it is evil to destroy property, it is evil to murder, and I think that this is a real time for us to come together, especially as the Jewish people, to say, you know, we understand we are a minority and we understand what discrimination is like, however, mm-hmm. we should stand against destruction and violence, mm-hmm. Especially yes. with our history, knowing our history. Mm-hmm. And I think that it's important to note that the Palestinian movements have been using yeah. this as an opportunity to politicize this as yeah. well, which is completely wrong and shows their lack of care for yeah. what is actually happening today. Yeah. Okay. Sophia Wyeth, I want to thank you so much for this interview. Thank you. Please stay safe. I will just thank you so much. I will just translate you now for the viewers. אומרת לנו סופיה, אנחנו כאמור גם היהודים, שאלתי אותה איך מתמודדת הקהילה היהודית עם מה שקורה שם, והיא אומרת שגם הם מרגישים לפעמים מופלים כמיעוט, אבל חשוב להגיד שהיא לא חושבת שצריך לערב פוליטיקה בסכסוך הזה, שיש פה רשע מול צדק. כן צריך למחות על הרצח של ג'ורג' פלויד, אבל גם צריך למחות בעצם על הביזה וההשחתה, והיא גם טוענת שיש שם גול מיני גורמים פלסטינים שנכנסו לתוך הסכסוך הזה ומנסים למשוך את הלהבות לסכסוך הישראלי-פלסטיני. זהו, נאחל להם שישארו שם בטוחים בארצות הברית. אנחנו עוברים
במעבר האחד לעניין הבא. עשרות אלפי תלמידים פלסטינים ביהודה ושומרון, מזרח ירושלים ועזה, החלו ללמוד למועדי הקיץ של בחינות הבגרות הפלסטיניות. ניתוח תכני המיקוד של החומר לבחינת הבגרות בשלל מקצועות מראה עלייה במספר התכנים המקדמים שנאה ואלימות כלפי ישראל. ונמצא איתנו כאן אריק אגסיס, המנכ"ל מכון אימפקט SE. שלום. שלום ליטל, מה שלומך? בסדר גמור. תשמע, אתה ישבת כאן רק לפני שבוע ודיברת על איך האיחוד האירופי כן מבקר את הרשות הפלסטינית על תכנים מסיתים בספרי הלימוד. והנה עכשיו אתם מגלים תמונה הפוכה לגמרי. נכון, אז מכון אימפקט SE, שחוקר תכנים של ספרי לימוד ברחבי העולם הערבי והמזרח תיכון בכלל, השיג את הקובץ הרשמי של משרד החינוך הפלסטיני, שבעצם ממפה ושולח את התלמידים אל הספרים הספציפיים למספרי העמודים המסוימים שעליהם הם צריכים ללמוד. ואני ואשר ספקטרמן, שחוקר במכון שלנו, הסתכלנו על התכנים האלה, שיש להם משמעות הרבה יותר גדולה, כי אם את חושבת על מה משרד החינוך הפלסטיני בעצם רוצה לבחור מתוך שלל התכנים שיש לו בעוגה, הוא החליט לבחור כמה דברים באמת באמת מזעזעים שהתלמידים צריכים לקחת איתם אל מעגל התעסוקה ואל הדור הבא, והמסרים הבאים שהם לוקחים איתם דרך המיקוד הזה שאנחנו ראינו, ואפשר לראות את זה גם במסך, זה דברים מאוד אלימים. תראה כמה דוגמאות על קצה המזלג. שאתם רואים שם עיסוק בג'יהאד, בהקרבה, בדיוק, אבל זה לא סתם ג'יהאד והקרבה באופן כללי כמושג אסלאמי. אנחנו מדברים פה על דוגמה, למשל, על סיפור מהקוראן, על ג'יהאד אלים ספציפית, וקוראים בעצם מצב של התלמידים שאומרים שהג'יהאד לא מוגבל לכל גיל, ונותנים איזו דוגמה של לוחם ג'יהאד שלחם עד גיל 80 כנגד הצלבנים, כשהמטאפורה או ההקבלה היא שהיהודים עכשיו כובשים את האדמה. וכשמדברים למשל על זכות השיבה במיקוד הזה, במיקוד של הבגרות למועדי הקיץ השנה, זכות השיבה לא מתוארת כאיזשהו חזרה שקטה לבתים או משהו כזה, אלא ממש יש שיר שכתוב עם נשק בידך, והמטאפורה לנשק בידך, כשהולכים לראות מה התשובות לשיר הזה, זה נשק בידך, זה שווה לג'יהאד והקרבה, חזרה ל-48 ולא ל-67, זאת אומרת לשטחי ישראל, זאת אומרת לתל אביב, לחיפה וכולי, בנשק ולא באיזשהו שלווה, אנחנו בסך הכל רוצים לחזור לבתים שלנו. לא יאמן, ואתה יודע, איך יצמח כאן דור ששואף, שוחר שלום עם אלה התכנים שהם לומדים לחומרי הלימוד? ולצערנו, אנחנו באמת רואים הידרדרות בתכנים לעומת שנים קודמות, אבל אנחנו לאט לאט שמים יותר ויותר לחץ על זה, ואנחנו מאוד מקווים שבספטמבר הקרוב אנחנו אולי נראה איזשהו שינוי, ואנחנו במכון אימפקט נהיה שם בשביל לדאוג שהלחץ יישאר על הרשות כדי לבצע את השינויים האלה. טוב, באמת שיש מי שמנטר את התכנים האלו. אריק אגסי, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו. פרויקט צילום ארוך שנים של עמותת פוטו ישראל מאפשר לקבוצות מוחלשות בחברה הישראלית להשמיע את קולן באמצעות צילום. בימי קורונה פנו בעמותה לקשישים וקראו להם להשתתף בפרויקט שמסייע לחלקם להפיג את תחושת הבדידות וגם ללמוד שפה חדשה, שפת הצילום. נמצאים איתנו שניים בעניין הזה, אייל לנצמן, מנכ"ל פוטו ישראל, ונעמי שפרינגל, משתתפת בפרויקט שלכם. שלום, ערב טוב. ערב טוב. אז ספרו לי על היוזמה הזו בצל הקורונה. אולי נתחיל איתך, אייל. אז דבר שאנחנו אומרים, בני הגיל השלישי, והרעיון היה באמת, הרבה מהפרויקטים שאנחנו הרבה שנים פעילים בהם, נעצרו בבת אחת בתקופת הקורונה, והחלטנו לסמן קהילה אחת מאוד גדולה, שמעל מיליון איש בארץ, שמדווחים גם בימי שגרה על כנושא הבדידות, כנושא מאוד בעייתי, וגם שמענו אצל ההורים והסבתות והסבים, והחלטנו לעשות פרויקט והוצאנו קול קורא לאנשי הגיל השלישי ופנו אלפים. מדהים. והתחלנו מיד, יש לנו היום 70 קבוצות אונליין, מיועדות לקרוב ל-1,000 איש, אישה ואיש. תמונות מדהימות, אנחנו רואים באמת את התמונות ברקע. אולי נעמי ספרי לנו קצת מה קורה בפועל, איך זה עובד. כן, אנחנו עובדים בזום, יש לנו שתי מנחות, וכל שבוע יש לנו שיעורי בית. למשל, לצלם משהו בתוך הבית או מה שרואים מחוץ לבית, שיעור שני להתייחס לאור. ואני רוצה להגיד לך שאני כל כך נהנית, אני כל כולי שם,
וזה דבר נפלא. זה פשוט נפלא, וגם המנחות טובות מאוד. כשאני מניחה שבהתחלה צילמתם בתוך הבית, כי היה אסור לצאת, ואחר כך, עכשיו אתם כבר מצלמים מחוץ לבית? אנחנו התחלנו כשכבר היה מותר. אנחנו בשיעור השלישי, וכל פעם אנחנו לומדים על זווית אחרת, קומפוזיציה, וזה נותן אפשרות לבטא באופן לא מילולי איזשהו קשר רגשי ונפשי עם הסביבה הקרובה, ולחלוק את זה. יש גם אלמנט של קהילתיות, נכון? בשיתופיות הזו, בשיחות הזום. מאוד. זה מתחיל בפרט, אבל כמובן הקהילה זה הדבר. להשמיע קול של קהילה שמורכבת מהרבה פרטים. הקהילה, יש לה הרבה מה להגיד, וזה מאוד חשוב לשמוע את הקהילה בעצמה, לתת לקהילה את הכלי לבטא את עצמה, ולא אנחנו כצלמים באים ומתעדים את הקהילה הזאת. וזה השינוי ההיררכי ושינוי הכוח שאנחנו מנסים מה חושבת על זה המשפחה, נעמי, הילדים, הנכדים, איך הם מתייחסים לתחביב החדש? אז במקרה יצאת על רווקה, אבל לא נו. גם בסדר. אבל אני חולקת המון, יש לי כמה קבוצות של שייכות, ואני ישר שולחת להם, ואפילו ביקשו שאני אעביר להם את השיעורים, זאת אומרת שהם כבר יתחילו לצלם ככה. מדהים, והמחשבה היא להמשיך עם זה גם אחרי תקופת הקורונה, כלומר להמשיך עם השיעורים הללו גם אחר כך? בהחלט, דבר שלא נפתח כלי מדהים, והגענו לאנשים בכל הארץ, מכל הגוונים והקהילות השונות בארץ, ובהחלט אנחנו נמשיך, ויש לנו עוד הרבה פרויקטים שאני מקווה שיחזרו, וחשוב לי להגיד שכדי לגדול ולהגדיל לעוד עשרות קהילות, יצאנו בקמפיין גם כדי לגייס תמיכה לפרויקט הזה, התחלנו אותו עצמאית לגמרי. מדהים. ואני מאוד אשמח לשמוע עוד אנשים שירצו להצטרף. אז מי שבאמת רוצה צריך לחפש את פוטו ישראל בפייסבוק אולי, בגוגל. גם וגם. נעמי, יש לך איזה חלום למשהו שהיית רוצה לצלם, שעוד לא צילמת? יש הרבה דברים שאני רוצה לצלם, בהחלט, בהחלט. למשל פורטרטים. פורטרטים. מדהים. אייל ונעמי, תודה רבה לכם. יישר כוח על הפרויקט המקסים, ושרק עוד ועוד אנשים יצטרפו ליוזמה הזו. ממש מומלץ בחום. מומלץ בחום. תודה רבה לשניכם. אנחנו סיימנו מיד אחרינו הפטריוטים עם ינון מגל. המשך צפייה נעימה ולהתראות.